שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מרבע לתשע עד רבע לעשר בעניינים, מה שלומכם? תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם הערב, עורך דין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20, מה העניינים? טוב, ברוך השם, לא משעמם בעולם המשפטי. זה פעם ראשונה שאתה נמצא בפטריוטים בעצם, אירוע שאי אפשר להקל בו ראש. בוודאי. בוא, תן לנו רק בשתיים, שלוש מילים. מה בעצם מסלול חייך עד הרגע שאתה יושב פה? מי אתה, מה אתה, מה... אני קורא לעצמי עורך דין בשירות המחנה הלאומי. מעל 20 שנה עוסק במשפט מנהלי, חוקתי. נחשב כאחד מהלוחמים בדיפ סטייט, במעורבות יתר של בגץ, ומזוהה עם המחנה הלאומי. השתתפתי בכל המאבקים למען ההתיישבות, גר בגוש עציון. בגוש עציון? איפה? נווה דניאל. יפה. יפה, מכיר היטב את נווה דניאל. ונמצאת, תודה, ונמצאת איתנו ללי דרעי. מה העניינים? בסדר. גם את פעם ראשונה פה אצלנו. נכון. אז מי את, מה, איך הגעת לפה בעצם? אין לי מושג, מישהו התקשר, אמר לי להגיע. הגעתי, לא יודעת. מה, מי את? אני ללי דרעי, אני אימא לשישה ילדים, מתנחלת, גרה באלי, חברת מועצה במטה בנימין, ואני עוסקת בקידום מדיניות של נושאים כלכליים חברתיים, צמצום פערים בחברה הישראלית. יש לך גם סייע, אני רואה הרבה פעמים בפייסבוק, בנושא של המזרחים, אשכנזים. נכון, אני חברה פעילה מאוד בתור הזהב, ואני גם חברת ליכוד 20 שנה. וואלה. טוב, יהיה מעניין. ברלי קרומבי, מה העניינים? לא, אתה לא צריך כבר. מה נשמע? אחלה, ראיתי שאתה עושה לחיים עם שליח חב"ד פה, הרב אור זיו. נכון. לחיים לחיים. יפה, יישר כוח. לא הזמינו אותנו, אבל. לא, זה משהו... בלק לייבל, אבל לא הזמינו אותנו. לפרשת בלק. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה, חתיך השמאל, אורי זקי, מה העניינים? אני תראה, אני לבשתי שחור. חשבתי שיהיה פה חגיגה על הסיפוח, שנפתח את השידור מתפרץ מבית ראש הממשלה. עוד לא ישב פה בשבוע האחרון שמאלני אחד שלא סיפר בדיחה שאין סיפוח. אבל אין. לא, זה כאילו, אתם לא יכולים להתאמן להימנע מזה. אחד ביולי, תראה כמה מודעות בעיתונים. זה לא אחד באפריל אבל. תראה כמה מודעות בעיתונים, כמה כסף הוציאו הדבר הזה, וכלום. כולם, מכולם אגב. השמאל עשה על זה הרבה כסף. השמאל, מועצת יש"ע, כולם מודעות, ולא קרה כלום. אני אגב מאמין שכן יקרה. טוב, יאללה, בואו נתחיל. אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, אז קדימה. נציב הביקורת על הפרקליטות, השופט בדימוס דוד רוזן, מתח היום ביקורת על המשטרה והפרקליטות על כך שלא פרסמו ברבים את ההחלטה לסגור את התיק בפרשת הרפז נגד היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט בעילה של חוסר אשמה. השופט רוזן קבע כי אי-ציות עילת סגירת התיק נגד מנדלבליט בפרשת הרפז הינה בבחינת התנהלות בלתי ראויה. כן, של השופט רוזן, לא הבנתי מה הוא אומר, ראיתי פרסומים בטוויטר, חלק אומרים אנחנו צדקנו, והחלק אומרים אנחנו צדקנו. עורך דין יוסי פוקס, אתה יכול להסביר לי מי ניצח פה בוויכוח הזה? אין עד שניצח, ביקורת חריפה על התנהלות של הפרקליטות, והוא מאשר חשיפה שלנו כאן בערוץ 20 אגב, שהתיק הפלילי שלו במשטרה עדיין פתוח, כי ברגע שהפרקליטות לא הביאה עילה, לא חוסר אשמה, לא חוסר ראיות, המשטרה שמנהלת את המרשם הפלילי לא יכולה לסגור את התיק, ובעצם מי שלא יכול להתקבל לעבודה כפרקליט זוטר בפרקליטות מחוז, מכהן כיועץ משפטי לממשלה. במשטרה התיק פתוח. הוא לא סגור. זה בדיוק העניין. התיק לא סגור. הוא מב"ד, ממתין לבירור דין. הוא במשטרה מופיע כאילו חשוד בפלילים. וההקלטות החסויות וכל הסיפור הזה? פה הוא פשוט חזר לדברים מוכרים, שיש מה שהיה הזנת סתר לא נחשף, היתר היה חשוף בפני כולם. אני טוען שבזה לא היה חידוש. החידוש הוא ביקורת חריפה על התנהלות הפרקליטות, ואישור על כך שהתיק פתוח במשטרה. אני רק רוצה להבין משהו. הרי לפני כמה... בבקשה, בבקשה, אנחנו פה בשביל זה. אני רק רוצה להבין, אני בטוח שגם אורי פוקס אותו דבר, לפני כמה שבועות היה רעש גדול, למה מנדלבליט ניסה להתערב בחקירה וביקש שיסגרו לו על עילה מסוימת את התיק. אם כפופים לו, לכפופים, שכפופים לו, הם לא עשו את זה. יסגרו לו את התיק. הם לא עשו את זה, נכון? אז איפה עכשיו להגיד כל הכבוד הפרקליטות שלמרות שהוא שומע? לא, לא עשו את זה, זה בדיוק העניין. הוא מציין את זה. הוא פנה למרות שהם כפופים לו. הוא פנה, רגע אחד. אבל למרות הפנייה... אבל מי זה כפוף אליו? תן לי להסביר. שי ניצן. והוא לא סגר. נכון. כלומר, הוא סחט אותו. הוא סחט אותו. אדם הוא לא סגר. זה החשש. אדם הוא לא סגר. זה כאילו לא הוא רוצה לו לסגור. זה לא יאמן איך היכולת שלכם. היכולת שלכם. היכולת שלכם. אחד אחד יותר נכון, נכון. אחת אחת. להמציא סיפור על כל דבר היא באמת מדהימה. שי ניצן פשוט החזיק אותו במקום מאוד רגיש. ולכן הוא לא סגר. שי ניצן הלך והוא לא סגר. נכון, הוא לא סגר כי הוא רצה להחזיק אותו. אבל זה שומט את השטיח מתחת לדלת. הוא רצה להמשיך להחזיק אותו. הבעיה פה, שעוד פעם, אנחנו
אנחנו חוזרים לסיפור הזה של הקלטות שהתקבלו בהזנת סתר, לא יודעת מה, בסדר? הציבור זקוק לדעת מה היה בקלטות האלה. הם לא הובאו לידיעת הוועדה שדנה בסיפור הזה של מנדלבליט, האם הוא ראוי להיות יועץ המשפטי לממשלה. אנשים לא ידעו שיש קלטת בכלל. צריך לחשוף את הקלטת הזאת. אני רוצה לדבר על המהות. המהות היא פה שהכוח משחית. בית המשפט והמערכת המשפטית נועדה להגן על החלשים. כל הזמן השמאל מצטט לנו את מנחם בגין, יש שופטים בירושלים. הוא אמר את זה כשבית המשפט היה מגן החלשים, מגן על אוכלוסיות מוחלשות במדינת ישראל. לאט לאט הם העבירו את כל הכוח אליהם. והיום הכוח שנמצא אצלהם בידיים מסנבר אותם ברמה כזאת שאני חושב שמנדלבליט ואנשים שם במערכת המשפטית באמת לא רואים את הגמל, את הדבשת שיש להם. הגמל לא רואה את הדבשת שיש לו. זה בדיוק כמו שביהדות אסור לקחת שוחד, כי אתה לאט לאט אתה כבר לא שם לב שאתה מסונבר. הם כל כך מסונברים מהכוח. מי שלקח פה בידיים בחושוך הזה ראש הממשלה, שמואשם בדבר הזה. זה פשוט מדהים הסיפור שלכם. הם מתנהגים כמו שיקורי כוח, שיקורי ניצחון. במקום להבין שהמהות של המערכת המשפטית זה להגן על החלשים, הם משתמשים בכוח כדי לדרוק. אבל אני רוצה לומר את זה, רגע, זה לא מקומם אותך, שנייה, זה לא מקומם אותך, שמי שיש לו תיק פתוח במשטרה על חשד לשיבוש הליכי חקירה והפרת אמונים, רגע אחד, מגיש כתב אישום, נגד ראש הממשלה, על מה? על סיקור תקשורתי אוהב? כשהוא היה מועמדו של ראש הממשלה ומזכיר הממשלה של נתניהו, זה לא הפריע לכם בכלל. מתי זה מופיע? מתי זה מופיע ומתי זה מפריע? ברגע, לא יודע לגביך, הוא היה מועמדו של ראש הממשלה, הוא דחף למינוי שלו, פתאום עכשיו בדיעבד הוא הפך להיות אויב. אני רק רוצה להבין, מר פוקס, הסיפור נגמר או לא נגמר? בתיק מנדלבליט, בסיפור הזה. עכשיו פתוח, במשטרה, הוא יצטרך, אם הוא רוצה להתמודד לעליון, אני כבר אומר לך, אם יצטרך להגיש, נגמר הסיפור. עכשיו הוא יצטרך שיש סגירה של התיק הפלילי, ואם יסגרו לזה בכל... אני חושב שזו פרשה חמורה, היא נחקרה, אולי היא נחקרה בחלקה, יש כתבי אישום, אם צריך לעשות חקירה נוספת, יש עצמאות גם ליועץ המשפטי, גם למשטרה, הם לא צריכים אישור מאף אחד. אתה קורא להם לפתוח בחקירה? אני חושב, אני סומך עליהם שאם מונחים בפניהם חומרים שמצריכים חקירה, אם אכן יעשו, אולי הם עושים את זה, אינני יודע, ונמצא דרכים עוד לטפל בעניין הזה. צוללות, צוללות, באמת, יש דברים שזה כמו ספחת כנראה לכל החיים, פטריות ברגליים, חזרו אלינו הצוללות. אוקיי, ברלה, תתחיל. מה שקורה פה זה מאוד מאוד פשוט. כאילו הוקמה ממשלה, וכחול לבן נכנסו, גנץ ואשכנזי נכנסו לתוך הממשלה, אבל בעצם יש פה מאבק על רשות האופוזיציה מתוך הממשלה בין שלושה אנשים שנאבקים על רשות מפלגת רק לא ביבי. גנץ, אשכנזי ויאיר לפיד, יושב ראש האופוזיציה בפועל, נאבקים מאבק עכשיו על רשות מפלגת רק לא ביבי. עכשיו, מבינים עיקרון מאוד מאוד פשוט, כל יועץ פוליטי, אסטרטגי, יגיד להם את הדבר הזה. לגנץ אין אלקטורט בפני עצמו, לאשכנזי אין אלקטורט בפני עצמו, וגם האלקטורט של לפיד בפני עצמו הוא די מצ'וקמק, ראינו מה קורה כשהוא רץ לבד. הם יודעים שמי שעומד ברשות המפלגה הזאת, רק לא ביבי, הוא זה שבסופו של דבר יכול להתמודד על רשות הממשלה. הם נכנסו פנימה אל תוך הממשלה וממשיכים לנהל את הקמפיין, גם גנץ וגם אשכנזי. אני חושבת שפשוט הבן אדם שהכי צריך לדאוג מהסיפור הזה זה גנץ עצמו. זאת אומרת, יש פה אופוזיציה שמתעוררת בתוך המפלגה שלו, גנץ אשכנזי בונה את התיק שלו כדי להיות היור הבא של כחול לבן, וזה מה שהולך לקרות. ואשכנזי, כמו אשכנזי, יש לו את הצדדים האפלים כמו שאנחנו מבינים. והוא יודע לעשות את הדברים. ושהוא עיד על עצמו, את אומרת. נכון, לגמרי. אני, קודם כל, לגבי פרשת הצוללות עצמה, אני לא הייתי מזלזל בה, זאת פרשה אמיתית, שיש בה חשד ל... זאת הפרשה הביטחונית החמורה ביותר בתולדות האנושות. לא האנושות, אבל מדינת ישראל יכול מאוד להיות. אוקיי. אבל לגבי הניתוח הפוליטי, אני חושב שמה שקורה עכשיו, הם פשוט רואים את הסקרים, גנץ ואשכנזי, הם עשו טעות פטלית שנכנסו עם נתניהו לממשלה. גם הדרך שבה הם נכנסו, מוחלשים קודם כל, ואחרי זה נתנו לנתניהו בעצם לדהור עם כל האג'נדה שלו, באמת השאירה אותם עם 9 מנדטים עכשיו בסקרים. הם רואים את זה, הם עושים שיקול פוליטי. בעיניי, השיקול הפוליטי המוטה הגדול שלהם היה בכלל להיכנס לממשלה הזאת. אוקיי. היו להם אלטרנטיבות. מילה אחת על כן. זה? אני חושב שהבעיה הכי גדולה של השמאל, שאין לו מנהיג. כשאתה בא, אתה רואה את הימין, אתה רואה את הניצוץ בעיניים. לא משנה מה חושבים על נתניהו. הוא מנהיג. צריך להודות ביושר. רגע אחד, אני אומר, השמאל, אין להם מנהיג. וכשאין לך מנהיג, אתה רואה גם שבמחנה השמאל, אתה רואה שהם יורים אחד בשני. ולכן הדבק היחידי זה רק לא ביבי, יוסי. זה מה שאני, אני מתחבר להיפה, אני מתחבר למה שאתה אומר. לגמרי, אני אומר, הדבק היחידי, ואני אומר, כחול לבן, זה כמו הסופרמרקטים. בארצות הברית יש סופרמרקטים כאלו ענקיים. קוסקו. כן, בקוסקו, בדיוק. אתה רואה חליפות, רכב, מחשב, ודגים, וירקות אחד ליד השני. אתה מכיר את זה, ואתה לא מבין, כאילו, אתה רואה את הריח של הזה, ואתה קונה את המחשב של אסוס.
זה כחול לבן, והדבר היחידי שמדביק אותם באמת אחד לשני, זה רק לא ביבי. אבל אתם לא מדברים על הסוללות, רצינו לדבר, אתם יודעים, תקשיבו, רונן צור דיבר היום אצל פאטי וזורי. אגב, הוא טוען שהם לקחו ציטוט שלו והוציאו אותו. בואו נשמע, מה זה, בשביל זה אנחנו פה. דיבר אצל פאטי וזורי בגלי ישראל, וצריך לזכור, רונן צור היה הקמפיינר של גנץ, והוא גם היועץ של גנור. כן, מיקי גנור. אותו עד מדינה שחזר בו בפרשת הצוללות, זוכרים? פה, ההוא, שם, טוב, בואו נשמע מה הוא אמר. אני באופן אישי מתקשה להאמין שבנימין נתניהו, גם עם כל המחלוקת שיש ביני לבינו, והוא תקף אותי לא מעט, גם ברמה האישית, אני מתקשה להאמין, אני לא מאמין, שהוא מעורב בפגיעה בביטחון המדינה תמורת בסק. האם בפרשת הצוללות עלו שאלות שנוגעות לסביבתו, עלו שאלות. רגע, רונן, רגע, רונן, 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 הסרטונים דיברו על 16 מיליון שקל לנתניהו. אבל מכיוון שאחרי הסרטונים האלה ואחרי המערכת בחירות הזו נוצר לי חיבור עם מיקי גנור, שהוא מעורב עמוק מאוד בפרשה ואני מייצג אותו. ומכיוון שהיום, תודה לאל, אני יודע שהרבה מאוד מהדברים שנאמרו כלפיו התבררו כלא נכונים. וואו. והרבה מאוד מידע שהתפרסם וייחס לו דברים וכוונות התברר כשקרי. אוי אוי אוי, אוי אוי אוי. לוקח סיכה ומכניס לבלון. כל יום, במדרור עשה את זה אתמול ב-103, היום עושה את זה רונן צור בגלי ישראל. מה יהיה, אורי, מה יהיה? הפרשה החמורה בתולדות האנושות על כל תקופותיה, כולל תקופת הרומאים, מתפוגגת. רונן הוא חבר שאני מכיר למעלה מ-20 שנה, עוד מימי וימיו במפלגת העבודה, יושב ראש צעירי העבודה בזמנו. אז אני אומר, רונן הוא איש מקצוע, והוא כרגע עובד בשכר לייצג את מיקי גנור, ולכן יש לו אינטרס שהפרשה הזאת לא תהיה הפרשה שעליה מדובר. שוב, הוא עושה את עבודתו, הוא עושה את עבודתו נאמנה, זה לא קשור לנושא עצמו, זה לא מה שמפוצץ את הבלון. זה אותו רונן צור שבמהלך הקמפיין בבחירות תקף את נתניהו בדיוק על הסיפור הזה של הצוללות. ושאמר שהוא דואג באופן אישי. לאיזה רונן צור להאמין? כשהוא עובד בשביל גנץ, כשהוא עובד בשביל מיקי גנור? לאיזה רונן צור הוא איש מקצוע, והוא כל פעם מייצג... אבל לפי מה שהוא אומר בפרשה הזאת, אי אפשר להאמין למילה שהוא אומר, כי זה תלוי עבור מי הוא עובד. אבל זה לא מבוסס על רונן צור. אז כל הפרסומות של 16 מיליון זה פייק. אז כל 16 מיליון הזה שהוא טמטם לנו את המוח, זה פייק? כי הוא עבד בשביל קמפיין פוליטי? אמיתי. יש פה חקירה אמיתית. אבל נתניהו נקי. לא נגידו נתניהו. טוב שהוא לא אמר שזה היה אמת לשעתה. אני כן סומך על הפרקליטות, ואם נתניהו, אני חושב שצריך לבדוק את הדברים טוב, את הקשר בין הבן דוד לבינו וכל הסיפור הזה. הבן דוד, הבן דוד אין אצלו כלום, בדקו על הבן דוד. אם הפרקליטות לא הגישו אין כלום עם הבן דוד. אני מכבד את מה שרונן צור אמר במילים פשוטות. כדאי לעמוד, ינון, מה שאמרת על המדרור, זה לא סתם סיכה בבלון. נכון. צריך להבין, הרי לפרשה הזאת יש שתי פנים. יש, האם יש פה איזו פגיעה בביטחון המדינה? ויש שכולם יודעים שמיקי גנור זה עסקן שמנסה לעשות תיווך ולעשות כסף וכל עסקה. אז הוא לא יודע אם הוא פעל כדין או לא, בית משפט יברר את זה. אבל אומר המדרור, מה? אין שום דבר, המצרים היו יכולים לקנות את הצוללת ממדינה אחרת, הוא שהיה ראש המלל, כן. מפריך את החלק המהותי בפרשה הזו. כן, טוב, בסדר, חבר'ה, בואו נצא להפסקת פרסומות, תחזור אחרי זה ברשותכם. שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מרבע לתשע עד רבע לעשר, ובואו נמשיך. אתה אומר, החלת ריבונות, אם מבחינת כחול לבן זה לא מקובל, אנחנו נלך על זה גם לבחירות רביעיות. חד וחלק. אנחנו נקדם את הצעד הזה, לא נפספס את אותה הזדמנות היסטורית חשובה כל כך לעם היהודי. לא נפספס, לא נפספס. בינתיים השמאל צוחק עלינו, אני רואה בדיחות קרש בטוויטר על זה שהאחד ביולי ולא קרה שום דבר. אז נראה שזה כנראה בכל זאת יהיה משהו. מה את אומרת, אלי, תהיה ריבונות? אני קמתי הבוקר, פתחתי את החלון, חשבתי שאני אראה... אוויר ריבונות. אוויר שונה. לא, לא קרה. אבל בלי בדיחות, אני גם לא חשבתי שזה יקרה בראשון ליולי. זה לא, אין דבר כזה. בסדר? זה היה ברור שזה ייקח זמן. אותו אלי כהן, אותו שר אלי כהן, היום אנחנו שמענו אותו בגלי צהל, אומר שזה
אולי בספטמבר. זה קצת מלחיץ, כי אני תמכתי, אני תומכת בדבר הזה בממש, בכל הזדמנות, ואני אומרת שצריך להחיל את הריבונות וצריך לתמור במתווה טראמפ. קצת מלחיץ אותי, אני מרגישה קצת מטומטמת כרגע מול החברים שלי. במתווה טראמפ, זה שני דברים שונים. לא, אז זה בדיוק העניין. אפשר לתמוך בריבונות בלי לקבל את כל התוכנים. מתווה טראמפ, יש לו כמה שנים. את תומכת במפה, אני לא תומכת במפה, אני תומכת בהחלת ריבונות כמו שזה. בלי קשר לתנאים. יש, זה, התוכנית הזאת היא בנויה בשלבים. השלב הראשון זה החלת ריבונות. אחרי זה יש חמישה תנאים שהפלסטינאים בחיים לא יוכלו לעמוד בהם. הפסקת ההסתה, ירושלים כבירת ישראל, מדינת ישראל כמדינת העם היהודי, כל הדברים האלה בחיים לא יקרה הדבר הזה. ולכן השלב הבא, אני לא חושבת שהוא יקרה. הבעיה שלי פה היא שאני שומע אנשים מדברים ואומרים, האמריקאים כן יסכימו, לא יסכימו, המפות כן יהיו מקובלות על האמריקאים או לא. ולפי מיטב זיכרוני, הקולוניאליזם מסתיים בסוף שנות ה-40. היום אין קולוניאליזם, יש בריתות, יש בריתות בין מדינות. הברית בינינו לבין ארצות הברית היא ברית שמושתתת על אינטרסים. אנחנו מוצב קדמי של המערב במזרח התיכון. אם הם יעשו ברית עם טורקיה, עם סוריה, עם לבנון, אולי עם תימן, הם לא יכולים לעשות, ארדואן מסתבר. הם לא יכולים לעשות עם אף אחד ברית כמו שיש להם עם מדינת ישראל. מדובר פה על שתי מדינות שעשו ברית ביניהם. זה לא יכול להיות שאנחנו מתנהלים פה כמו מדינה קולוניאליסטית, שאנחנו מחכים לקבל רישור מהאח הגדול. אגב, כותרת בישראל היום, בכיר אוונגליסטי, הריבונות תנאי לתמיכה בטראמפ. זה בוודאי. צורות טובות, די, צורות טובות. אבל למה אנחנו כל כך מתעסקים עם טראמפ? לא יודע, אם אנחנו כל כך לא מושבה קולוניאלית, אז למה אכפת לנו מי יתמוך בטראמפ או לא יתמוך בטראמפ? צריך להחליט. טוב, פשוט יש לנו זיכרון מה היה עם אובמה ברגע האחרון שלפני שהוא פרש. בדיוק הפוך ממך, אני חושב שאין לנו פה, אנחנו מוצב קדמי של המערב, המערב כולו מתנגד לדבר הזה, אם זה, אם זה המדד של לא, אבל אני אומר, יש פה ברית בין שתי מדינות, וזה לא בת צדדים. בעיקר צעד אנטי-ציוני מובהק, שמסכן את העתיד שלנו פה. אנטי-ציוני. להכיל ריבונות של מדינת ישראל, על שטחי ארץ ישראל, כן, המקראית הכתומה, זה מהלך אנטי-ציוני. לא סתם זה לא קרה עד היום. לא קרה במזרח ירושלים, זה לא קרה בגולן. מה זה לא קרה? קרה בגולן. קרה בירושלים. בגולן אין תושבים. אתם רציתם לרדת מרמת הגולן. אבל גם כשאתם מדברים על שטח של 5,000 פלסטינים. לא, אתה לא יכול לעשות את הדבר הזה. תבדוק את העובדות. לגבי הפוליטיקה, כי בכל זאת לקחנו פה את אלי כהן, שאומר שיהיו בחירות. אני רוצה להבין, הרי ההסכם הקואליציוני דפוק בעיניי. בין כחול לבן לליכוד. לא אמר שכחול לבן צריכה לתמוך בזה. נכון. אני שתי הערות, קודם כל אני מתפלא עליך. אתה אומר, אין תושבים, פסגת זאב, רמות, גילות, תקשיב לי, מעל 200,000 תושבים גרים בשטח ששוחרר ב-67 באותו... בכי לדורות. תן לי רגע. בכי לדורות זה הצלה לדורות. בכי לדורות. בכי לדורות. בנגב. פסגת זאב זה בכי לדורות. הנגב הוא שלנו? רגע, אורי. הסיפוח של השכונות הפלסטיניות של ירושלים. איזה פלסטיניות? אני מדבר על פלסטיניות. יש שם 200,000 תושבים. הוא רוצה שהרשות הפלסטינית תהיה בג'בל מוכבר על רמת רחל וארמון הנציב, שיהיו שם שוטרים פלסטינים. זה מה שהוא רוצה. שאנשים האלה יצביעו לעיריית ירושלים ולבחירות לכנסת. זה יבוא אחרי, מה אתה חושב? המצב היום גם לא אידיאלי. הבעיה של השמאל שהוא כל הזמן מוכר לנו שיום אחד נמצא פה איזה פתרון אידיאלי. כל פתרון לא אידיאלי. אבל בין בחירה בציונות ובשטח ובמדינת ישראל, לבין בחירה בהפקרות של מדינת ישראל והפקרות של הביטחון, לבחור את המצב הזה שהוא לא אידיאלי. אני לא אומר אידיאלי. מי קום הציונות? רגע, התיישבות במדינה יהודית. אורי, אתה יודע למה אנחנו לא מאמינים לך כשאתה אומר את זה? כי אתם לא מוכיחים לנו אף פעם שהציונות דינר לרגליכם. לא, אני בסדר, אבל זה נורא נורא. מדינת ישראל נמצאת במשבר פרנסה מהקשים בתולדותיה. מגפת הקורונה פגעה בפרנסה של מעל מיליון ישראלים שהם כרגע מובטלים. לאור המשבר הזה, אנחנו מקימים היום את קבינט הקורונה האזרחי, שנועד להתמודד עם המשבר, להחזיר את הפרנסה לאזרחי ישראל לצד מיגור הקורונה. כמה אנרגיה יש לאיש הזה, אנרג'ייזר? עכשיו הוא מקים קבינט קורונה. לא, אין לתאר, ללי, כן. תראה, הוא לא מהמפלגה שלי, אבל אין מה לעשות, הוא משחק אותה כרגע. הוא משחק אותה, המבוגר האחראי, זה שיבוא להציל סופרמן, עוד מעט הוא ישים את זה על, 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 על החולצה שלו, והוא יבוא להציל את העולם. הוא משחק אותה, יש לו דברים מאוד מאוד
כאילו שמצויתיים מאוד, הוא מציע דברים, כשבכל הארץ זה נראה ששום דבר לא מנוהל, הוא בא ואומר, צריך לעשות כך וכך וכך וכך, שפו, מה לעשות? אני חושב שההתפרצות או הגל השני הזה, הוא היה צפוי. מדוע היה צפוי? לא בגלל שהממשלה לא פעלה כנדרש. שלב הבלימה והסגר ועצירת הטיסות מהעולם, לא רק שנעשה טוב, היינו מהמקום השלישי בעולם, קל לעשות אותו, כי לא צריך, אתה יודע, אוכפים את זה. ברגע שהשלב השני צריך אחריות של הציבור, במסכות, במניעת התקהלויות, וכל הדברים האלה, היה לי ברור שתרבות יהיה בסדר הישראלית, תחזיר אותנו חזרה למצב גרוע. אבל זה לא רק זה, אני רוצה להגיד פה שלוש תובנות קצרות על העניין הזה של הקורונה. שלוש? קצרות, תקשיב. דבר ראשון, שלוש קצר. לא, תקשיב, לא, אני אומר, זה שלושה דברים שהם קשורים אחד לשני. דבר ראשון, בקשר למה שאתה אומר, המדינה ניהלה מצוין את הסגר שהיה צריך להכניס את האנשים לבתים. לאט לאט הבנו שהקורונה פה כדי להישאר, ואנחנו נכנסים לשגרת קורונה. המדינה לא יודעת לנהל שגרת קורונה. אין אכיפה בסופרים, אין אכיפה בתחנות האוטובוסים. מה לא? נותנים פה קנסות לאנשים על ימין ועל שמאל. אז קנסות זה לא הכל. מה אתה רוצה? בן אדם הולך ברחוב עם מסכה, בום. אם סופר יש בו 400 מטר, יכולים להיכנס עליו רק 40 איש, וצריכים לאכוף את התורות, את המרחקים בתורות בסופרים, ובתחבורה ציבורית, ולעשות בדיקות. נכנסנו לשגרת קורונה, ואת זה המדינה לא יודעת לנהל. זה דבר ראשון. דבר שני, יש תחושה מאוד חזקה אצל הציבור, שיש קבוצות לחץ שמצליחות לסחוב את הממשלה ואת החלטות הממשלה לכל כיוון שהם רוצים. למשל, בבת ים לא היה סגר, וראש העיר בת ים, הנה אתה מבת ים, צביק הברות, כתב את זה בציוט בטוויטר, בתגובה לחבר הכנסת מאיר פרוש, שהוא, לא, הוא כתב את זה. לא משנה. לא, אני אומר, עינון. בסדר, הוא בת ימי. בכל מקרה, הוא כתב שנכון, הוא הפעיל את הלחץ איפה שהיה צריך, ולכן בבת ים לא היה סגר. מה אנחנו אומרים לבן אדם שלא הלך ללוות את יקירו, את הבן אדם שקרוב אליו, כי הגבילו את הלוויות בשטח פתוח ל-50 איש, ואז הוא רואה הופעה ברידינג של 250 איש. נקודה. דבר שלישי, אני רוצה משפט. להזכיר, בן אדם שחסר לנו מאוד, ושהשמיצו אותו פה, יעקב ליצמן. וואלה, היית צריך להגיד את זה על ההתחלה. לא ליצמן, אז לא היית נותן לי לדבר. לצערי הרב, גם לא נתניהו. אני רק לפני שאתה אומר, אני רק מעדכנים אותי באוזניה שנתניהו מכנס את ועדת שרים להודיע על סגרים ברבע לעשר הלילה. אני חושב שנתניהו מאז שהייתה הצלחה, בגלל באמת סגר, סגר זה, סגר מייצר אפס הדבקה, כי יש סגר. מאז הוכנסה, הוא פרק את האופוזיציה, את האלטרנטיבה לו, כלומר פוליטית, הוא לא רצה יותר את המצב החירום הזה, הוא לא עשה כלום, הוא לא ניצא ממשלת ישראל, ממשלת החירום של נתניהו וגנץ לא עשתה כלום למעשה על מנת לשפר את ההיערכות של מדינת ישראל. בני גנץ, לך יש 4 ילדים, את רובם פגשתי והם מקסימים, עבורי זה היה עולה 2 מיליון שקלים להביא אותם לעולם. מיקי חיימוביץ', לך יש 2 ילדים, זה מיליון שקלים עבור זוג גאה. עומר ינקלביץ', חברתי, לך יש 5 ילדים. זה 2.5 מיליון שקלים. זו נקודת ההתחלה כדי להגיע למקום שבו אתם נמצאים. טוב, חוק הפונדקאות, הקהילה הלהט"בית רוצה חוק שמאפשר לה לעשות פונדקאות בישראל ולא בחו"ל. היום זוגות להט"בים שלא הומואים, אם הם רוצים להביא ילד בפונדקאות, הם צריכים לעשות את זה בחו"ל וזה עולה איזה 500,000 שקל. הם רוצים שיהיה מותר בארץ. כיום בארץ מותר רק לזוגות הטרוסקסואליים, סטרייטים רגילים, גבר ואישה, שיש שם בעיות בריאותיות. ויש כל מיני השלכות בעד ונגד. מה תתחיל, קרומבי? אני רוצה להגיד משהו לא פופולרי, תתקפו אותי בכיף, אבל אולי אני אצדיק פעם אחת את הכיסא הזה שאני יושב עליו של החרדי. ברומי שלפני 2000 שנה, אנשים מתורבתים היו הולכים לאמפי קיסריה, ורואים אריה אוכל בן אדם, וזה היה השואה שלהם, וזה היה תרבותי לגמרי. לפני 200-300 שנה, בזמן נפוליון, בצרפת, ערפו מאות אלפי אנשים את הראש שלהם, וזה גם כן היה תרבותי. אנחנו לא חיים פה לפי תרבות משתנה ומזדמנת ומתחלפת כל יומיים. אנחנו חיים פה במדינה יהודית וצריך להתנהל פה. אנחנו עם ישראל, עם סגולה, צריך לחזור ולדבר על זה. מה זה קשור לפונדקאות אבל? ולכן עם כל הכאב אנחנו צריכים להעניק פה... נגד משקף זכור. בסופו של דבר. אף אחד לא עושה פה חוק למשקף זכור. תרבות יהודית. החוק לפונדקאות. אנחנו לא רוצים לפרוץ את זה, מתחילים לפרוץ את זה בזה ורואים ילד בגיל 9 שעושה שינוי מין. אנשים אוהבים אחד את השני, רוצים להביא ילד לעולם. אבל הם יכולים לעשות עם אישה ילד. למה שלא יעשו עם אישה? למה שלילד לא תהיה אימא? למה שהם צריכים... עם כל הכבוד, לילד לא יהיה אימא. יכול להיות... למה לעשות ילד במעבדה? למה לא שלילד... למה שלילד לא תהיה אימא? למה שלילד לא תהיה אימא? כי יש לו זוג הורים... זה לא שהם לא יכולים להביא ילד לעולם. כי יש לו זוג הורים, כי אל תכפה עליהם את הערכים שלך. כי יש לו זוג הורים שאוהבים אחד את השני ורוצים לטפח ילד או ילדה,
ולהביא אותם לעולם ולגדל אותם. לא רוצים עוד אישי שלישית בקשר הזה. לא, זה קצת לקחה לקנות ילד בחנות, הדבר הזה. אז בדיוק להפך, הם אומרים, בוא נעשה את זה פה, עם מישהי שמוכנה לעשות את זה. לא, אגב, פונדקאות בכסף בישראל אסורה. זה פונדקאות רק מישהו שמתנדבת לעשות את זה. ולכן הדבר הזה, זה שמונים אותה, זה בושה וחרפה, ובושה וחרפה שבני גנץ... אבל אתה מבין, אבל אתה מבין... אמיר אוחנה לא תמכה בדבר הזה. אבל עדיין אני חושב שצריכה להיות בכל מקרה קדימות, צריכה להיות בכל מקרה לדעתי קדימות לאנשים שיש להם בעיה בריאותית. אתה מסכים איתי? אז אני חושב שזוגות הומואים, יש להם בעיה אינהרנטית. זה לא... וזה לא שלא אוהבים ילדים. עכשיו אתה אומר שהומואים זה מחלה? לא. זה בעיה שהם לא יכולים להביא ילדים לעולם, נקודה. הם יכולים להביא ילדים לעולם. זה נוגד טבע האנושי, מה לעשות? ללי. אתה לא יכול להפריד את זה, כל השיח עליו. טוב, ללי. לא אמרתי לממן את זה, ללי. אני רק אומר, תודה, ללי. נגזרת של המציאות. תודה, ללי. וואי, איזה כיף, תגיד עוד פעם את השם שלי. לא, אני... תראי, מאוד מאוד קרועה, לא, אני קרועה מאוד, לא, כי אני באמת קרועה מאוד בסיפור הזה. אני קרועה מאוד בסיפור הזה, אני מכירה הרבה זוגות של הומואים, ואני אוהבת אותם, ואני רואה איזה אבות הם מדהימים הם, בסדר? מצד שני, אני אישה דתייה, כמו שרואים, ואני הגעתי למדינת ישראל כי היא מדינה יהודית, ואני לא יודעת איך להכיל את הדבר הזה. דבר שלישי, הסיפור הזה של פונדקאות בכללי. מאוד מאוד קשה לי. פונדקאות אלטרואיסטית עוד איכשהו... רק על זה מדובר. לא. אין אלטרואיסט, תהיה סחר בישראל. בישראל יש רק אלטרואיסט. לא יהיה, אבל אני נורא נורא. ועכשיו טיק תקשורת. טוב, עוד באמר על ריקלון בעיתון הארץ. הפעם ריקלין עבר את הגבול, חייבים לקחת לאיש הזה את המיקרופון. זה שהוא ראיין פה את בנצי גופשטיין, והוא אמר שהמופע של ה... טרנסג'נדרית בתשע זה פדופיליה והרמה של סוטים וכל מיני דברים כאלה. ויש לנו את הציוץ של ריקלון היום מהטוויטר. בואו נראה מה הוא, בעקבות כל הפרסומים וכל הדברים האלה, הוא עונה למבקריו גם בעיתון הארץ, גם במנות. תראו לי כבר, אני מורח, מורח, ממשיך. בסדר, בסדר, בואו נדבר על זה, על הסיפור הזה של הילדה הזאת. הילדה הזאת... זה פשוט לקחת ילדה בת 9 ולהפוך אותה לנערת הפוסטר של משהו. היא בקדרה את עצמה ילדה, למה אתה אומר ילד? זה מקרה הפוך? לא, זה בדיוק העניין. קודם אמרת שהומואים זה מחלה. בן 9 לא יודע. עכשיו טרנסג'נדרים אתה משפיל אותם. אני חשבתי שנדובר בילדה שנולדה ילדה. וזה לא היה לי ככה כפי. זה ילד שנולד ילד והוא לא מרגיש ילד, הוא מרגיש ילדה. אין בעיה, בסדר? נגיד שזה יכול להיות. נגיד שיש קושי פסיכולוגי, הכל טוב ויפה. זה שההורים שלו לוקחים את הילדה הזאת בת 9, שהיא לא מסוגלת, אין דבר כזה, לפי כל חוק אפשרי, לא מסוגלת להחליט על עצמה מה היא, מה הרצונות שלה, מה הרצונות המיניים שלה, ולהפוך אותה לנערת הפוסטר של הדבר הזה, זה פשוט נורא. זה להכניס אותה לתוך מסגרת, מגירה, לנעול את המגירה ולהגיד, את תהיי כזאת. אף אחד לא בא בטענות לטרנסג'נדרים. גם ההשוואה של ריקלין. אף אחד לא בא בטענות לילדה הזאת. ההשוואה זה פדופיליה. זה בושה וחרפה, וזה גועל נפש. אני אגב, שריקלין יגיד... למה? השוואה שלו, תקשיבו, הוא אומר, ריקלין, זה לא מיניות, זה הגדרה... לא, זה לא במיניות. אורי, השוואה שלו, זה לא מין. זה ההגדרה המינית שלו. ילד בן 9 יודע מה ההגדרה המינית שלו? כנראה שכן. לא, אבל מה? ובטח שריקלין לא צריך לקרוא לזה פדופיליה. אגב, אני לא אומר, צריך לסגור, כמו שלא צריך לסגור לרוגל אלפר, שהרבה פעמים אני לא אוהב לשמוע מה שהוא אומר, ולא צריך לסגור את הפה, וריקלין, 95% מהזמן אני לא אוהב לשמוע מה שהוא אומר, אסור לסגור את הפה. לא צריך לסגור את הפה למדינה הזאת לאף אחד. אבל השמאל כל הזמן רוצה לסתום את הפה. אני לא יודע מי זה רוצה, אני השמאל. אתה מכיר אותי, אני שמאל. מה? אני שמאל, כולם, אני רק רוצה שוויון הזדמנויות. כמו שיש ערוץ 20, שיהיה גם ערוץ שמאל. שיהיה ערוץ 11, 10, 12, 12 ו-13. שיהיה גם ערוץ עם השמאל. אני רוצה לומר שההשוואה של ריקלין, וזה, התחמקו מזה, ההשוואה שאתה, הוא בא ואומר, הרי טוענים כלפי הבנות 15 שקיימו יחסים לכאורה עם כדורגלנים, שאין להם את היכולת להחליט ולכן זה אונס. אז בן או בת 9, תן לי רגע, יודע או יודעת את המצב המיני שלה. מה יחסי מין? זה לא משנה. איך קוראים את פדופיליה? זה גועל נפש. כי זה עניין מין, לא על זה. למה לפגוע ככה באנשים? לא, אבל, נו, באמת. אורי, טיפה רציונל, בוא נהיה טיפה רציונלי. פה זה 15.5, ופה זה 9. זו ההחלטה של הוריה. זכותם לעשות את הדבר הזה. זה שימוש פסול. היא רואה את עצמה כחלק ממאבק.
יש ילדים בכל מיני דברים, מתנחלים ילדים, כל מיני דברים. תקשיב, כשאני הבאתי את הילדים... רגע, כשאני הבאתי את הילדים שלי להפגנות, כל השמאל בא ואמר, מה פתאום את משתמשת בילדים שלך? כל השמאל, אני אמרתי כמה שנים, התחילו להגיד ששלושת הילדים, שלושת הנערים, הם מעזו לגור בשטחים. תודה, תודה ללי. אנחנו יוצאים לפרסומות, בבקשה. חזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מרבע לתשע עד רבע לעשר, בואו נמשיך. המתגייסים לצהל החל מהיום, ככל הנראה שרתו בצבא 30 חודשים בלבד במקום 32 חודשים כפי שהיה עד כה. זאת מאחר שהקבינט המדיני-ביטחוני לא התכנס הבוקר, כדי לבטל את קיצור השירות בחודשיים, כפי שדרש המתכ"ל. בצמרת צהל טוענים כי קיצור השירות של חיילי צהל הוא שגיאה חמורה שתפגע במצבת הלוחמים ביחידות השדה, בטיב ההכשרות של חיילי צהל ויותר מכל, במוכנות למלחמה. מה הם רוצים? אני לא מבין. אני הייתי 36, הייתי יותר כי הייתי קצין, אבל החיילים היו 36 חודשים, 3 שנים. צהל היה 3 שנים, אתה משרת 3 שנים, עכשיו פתאום זה 32, עכשיו רוצים 30, החיזבאללה עיניים שם, זה 10 שנים אתה נלחם, מתאמן, מה הם רוצים? שאנשים כאילו ששנתיים ינצחו לוחמים שמתאמנים 10 שנים? אני לא מבין את העניין הזה. קודם כל עד 67, שנינו יותר צעירים, היה שירות של 30 חודש, ואם אתה זוכר, 6 חודשים האחרונים עם שירות סדיר נוסף. וניצחנו מלחמה ככה. הכל בסדר. הסיפור של קיצור שירות הוא דבר מאוד מאוד חשוב. קודם כל, הכלכלה הישראלית, ובית גם כן ללכידות של החברה הישראלית. צהל מתנגד לזה. צהל תמיד התנגד בגלל שיש לו משאב לשירותו. לא, זה עניינים של הכשרות. זה עניינים של מקצוענות. צהל בנוי על מילואים ולא על סדיר. שצהל יכשיר כמה שהוא רוצה בסדיר, צריך לשאוף לכמה שפחות שירות סדיר. לא בגלל שהסיפור עם החרדים ירד, שהסיפור עם הערבים ירד, כל הדברים האלה יש לשאוף, ובעיקר שהכלכלה הישראלית לא תאבד כל כך הרבה אנשים שיכולים לתרום לכלכלה כל כך הרבה שנים. זו טעות חמורה. לא, זה סתם, הבן שלי פשוט התגייס במרץ, אכל אותה, זה מה שאתה... א', שלי גם התגייס לגצר צנחנים, ואני חושב שדווקא בעניין הזה, צהל מתנגד, כי באמת הסדק שצריך מוכשר כל הזמן, לא רק במילואים, בגלל המצב האסטרטגי שלנו, שזה היום כמה חזיתות. אנחנו לא מדברים על פעם, היה חשש אחד. יש לך היום בעצם שלוש חזיתות כל הזמן שיכולים להתפרץ. חיזבאללה, חמאס ויוש, שאני לא מדבר על איראן מהחוק. אני אומר, במצב הזה, אני לא חושב שזה זמן לקצץ בשירות סדר. תמיד יהיה ככה. לא, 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 זה לא נכון. תמיד יהיה ככה. זה לא נכון. האוכלוסייה היום היא של 9 מיליון, שהייתה, כשניצחנו את 67, היא הייתה... זה עניין אחר. 3-4 מיליון. השוואות לפני 50 שנה רק מחלישות את הטיעון. למה? אני אומר... והיום אתה לא צריך פלוגות טאקר, אתה צריך אנשים בסייבר שינצחו. עובדה, זה הוכח, זה היה תזה של השמאל. זה לא קשור לשמאל. לא, אני אגיד לך למה. חשבה שאנחנו ניסוג, והמערכות הטכנולוגיות הוכח שזה פשוט לא נכון. יקירי, זה לא שמאל וימין. אבל אני רק רוצה לומר, אני דווקא בעניין הזה נוטה לסמוך על צהל, בעניין הזה... אגב, גם בנט מתנגד. בנט הוציא הודעה היום שהוא מתנגד לזה בתוקף. שהוא בדק את העניין לעומק. ואתה יודע מה, כמו שללי אמרה, בנט יש לו את החולשות שלו ואת העניינים שלו. אני סומך על שיקול הדעת שלו, שהוא בודק עניין, הוא יודע על מה הוא מדבר, בבקשה. אני לא יודע בקשר לסוגיה הזאת, קטונתי באמת, אבל אני חושב שאם כבר עושים שינויים, זו הזדמנות מצוינת לעשות שינויים. אתה דיברת מקודם על הכלכלה, מה עם הכלכלה החרדית? למשל, זה שקלו בעצם את כל האברכים בתוך הכוללים כדי נכון. לקבל, להגיש את הדחש עוד פעם ועוד פעם. נכון. צריך שגבר חרדי שלא שירת, מגיע לגיל 21-22, משוחרר לשוק העבודה, צריכים לעשות אותם בשינויים. כמו נשים, שוויון בין נשים לגברים, גבר שמציר על עצמו שיש לו אורח חיים חרדי, יכול, או דתי אפילו, יכול לקבל פטור, זה השוויון הכי גדול יותר. הצבא גם כאן לא צריך אותו. בוקר טוב. תשלח את זה גם למשטרה. יאללה, בבקשה. תגיד להם, רק אומרים לך, יושרים, יושרים, בועלים, בועלים. הנה, למה זה בטוח? הנה, תסתכל, אה? הכל הבועלים, למה זה בטוח? זה הכביש, הכל 20 דקות, הרכב של משמר גבול עובר מבו. תגיד לי, הוא לא רואה את זה, הבטח הזה? לא רואה? הנה, תסתכל, אה? בבקשה. יאללה. הלבן זה ישראל, בפנים בו שטחים. אנחנו ממצא כביש, אה? תגיד לי, איזה מדינה זה? איזה מדינה? מה זה?
זה נראה לי, זה קומדיה הדבר הזה. זה פלסטיני שעובר שם את הגדר באחת הפרצות של הגדר שמונעת מעבר של פלסטינים לתוך מדינת ישראל, והוא מראה כמה הכל פרוץ וכמה הכל בדיחה. אני מתה על זה שהוא אומר, איזה מדינה זאת? הוא בדיוק רצה לקבל אזרחות ישראלית במסגרת הסיפוח, במסגרת... אני לא יודע, אני דיברתי עם אשרף אלאג'רמי השבוע ברדיו, הוא אמר לי שהפלסטינים רוצים בכלל מדינה אחת. נשמע לי מאוד הגיוני, אגב, אני גם הייתי. זה מה שהשמאל הקיצוני רוצה. הוא רוצה מדינה אחת, ובכך הוא מטביע, אין יותר מדינה יהודית. באותו רגע זה מדינה פרואליסטית, כל אזרחי הפרוגס, חס ושלום. בחיים מישהו עם מין אידיאולוג לא יציע להכין ריבונות על אזורים כפופים של ערבים ביהודה ושומרון. יקירי, אתה לא יכול לעשות את זה, זה בטוסטני. מה אתה חושב שזה יחזיק מעמד? מה זאת אומרת? שתעשה מדינה על כל אחרי שטח? לא, בלי השטחים הקטנים. סלח לי, סלח לי, אוטונומיה נמצאת אחרי ריבונות. אתה עושה החלת ריבונות, כן? כל מקום של ריבונות, כולם אוטונומיה, ואתה נותן אוטונומיה לתושבים הפלסטינים. בדיוק כמו בדרום אפריקה, זה נקרא שטחת ריבונות. רגע אחד. אני אומר, קודם אנחנו נצמדים לשתי שני אחד, לכלל הדמוקרטיה. רגע, אורי, לכלל הדמוקרטיה העולמית. הם מצביעים לרשות שלהם. אז הם מצביעים. יש להם רשות. מה הדרכון שלהם? יש להם רשות. מה הדרכון שלהם? לא יודע, לא יודע, אפשר לצאת איזה פתרונות. זה נקודה מעניינת. לא יכול להגיד שלא תהיה אזרחות. יש כל מיני פתרונות שאפשר לעשות. אפשר לעשות... הפתרונות שלכם, אבל גם יש מהם חורים. על מה זה חשוב? אז זה ילך בדרכון של הרשות. לא רק זה, או של ירדן. זאת לא מדינה. אתה לא יכול להגיד. תן לי להשלים משפט. קודם כל, אני אומר חד וחלק. כל עוד נצמדים לעיקרון הדמוקרטי, שכל מי שתחת הריבונות יש לו אזרחות, גם אם זה ערבים יהודים, קודם כל אין שום בעיה. שתיים, אנחנו אומרים דבר פשוט. בניקוי. תן לרגע למשפט, ביתר השטח, שזה יהיה אוטונומיה, גם אין לי בעיה שזה חיבור לירדן, שם הרוב מוחלט פלסטינים ממילא מגדירים את עצמם. 70-80%. אני חושב שאנחנו פספסים פה את הנקודה, וזה שאיבדנו את הערך של האדמה, של השטח. אנחנו ראינו עכשיו בקורונה שכל התפיסות הפרוגרסיביות, שכבר אין מדינה והכל פתוח והגבולות פתוחים, ברגע שהיה את המשבר הזה, כל אחד התכנס לעם שלו ולמדינה שלו. יש לי אח למשל שגר באנגליה, אז הוא נסע למקום אחר באירופה, לא משנה, עם קרוון, אוטו, בית כזה. אומר לי שהתחיל, שלחו את כל האנגלים לבית שלהם, מסקוטלנד, מזה, תחזרו כל אחד, כל מדינה דואגת לעצמה, כולם חזרו ללאומיות. פה יש לנו בעיה, ראינו את זה. אנחנו רואים את זה, שנייה אחת. אנחנו רואים את זה בפסגת זאב, שיורים שם על אנשים, ואפרופו הסרט שאתה עשית עם ריקלין, אתמול היה גם כן תלונה בזה שעל התגברות הירי על פסגת זאב מהשכונות ליד. אנחנו רואים את זה למשל, שהמינהל האזרחי הולך ופוגע בשטחים, בגוש שילה למשל, שזה אזור שלם, אתגר שם. הדרך להבטיח לאומיות יהודית, דבר שהרגנו לו 2000 שנה, זה שיהיה הריבונות. הריבונות תהיה על השטח שהוא מוכר בעולם, אבל שבו יש רוב יהודי. אנחנו לא מקדשים את הגבולות ברגע שלנו. שאתה, נכנסים מודעני משם. ברגע שאתה מבטל את היכולת להקים מדינה פלסטינית, בסופו של דבר זה יהיה חלק מאותה אישות מדינית, ובסופו של דבר יסתיים החזון הציוני. איזה מדינה? לא חלומות, הפוך. די כבר, ראינו אותם בעזה, מה הם עשויים מהשטחים שנתנו להם. יקירי, זה לא עזה, זה בדיוק הדבר. תפסיקו, תפסיקו. אתם עשיתם, זה ליקוד יצא. רגע, מה אותי מהבית, זה מה שאתה אומר. אני מקווה שלא, אפשר להגיע לדוגמה. למה? אני דיברתי על זה, מי שרוצה שיקרא את הרעיון שלי מדיוקן במקור ראשון, אפשר אולי להגיע להסכם שהוא כמו באיחוד האירופי, כלומר, מתחלים יישארו תחת אזרחות ישראלית במדינה. לא חס וחלילה. וזה לא אפרטהייד. וזה לא דרום אפריקה. לא, כי להם יש גם כמדינה שלהם, לך יש את המדינה שלהם. כמה מדינות הם צריכים? מדינה בירדן, מדינה פה, חצי מדינה, כל אזרחיה ששאר מדינת ישראל. שלוש מדינות הם רוצים. אני רק רוצה לעדכן אתכם שבכנסת עבר בשעה זו חוק איכון השב"כ. הופה, מזל טוב. קודם כל, תמר יכולה, כי השארתי את רחל בבית עם ההורים של תמר, זה לא בסדר, ועכשיו תמר יכולה לחזור ולפניי להגיע ולהיות עם התינוקת. יפה. לעצם זה, היא וכל חברי מרץ והאופוזיציה הצביעו נגד. אז היה, אז היה, הזויים. פרצה מסוכנת. הזויים, הזויים. מדרון החלקלק לפנינו, ואגב, אני לא יודע מה סמורצ'י שהצביע, אני מעריך שגם הוא הצביע נגד. אורי, תעבור לפלאפון כשר. כי אתה באיקון כרגע. כרגע עושים עליך מעקב. 50% מהחולים הובחנו כתוצאה מהאיקון. ראש הממשלה, אני באמת שואל, מה עם ראש הממשלה? הוא כל כך עסוק בלדאוג לנו, האזרחים, שאין לו דקה לחשוב על עצמו ועל העתיד הכלכלי שלו. איזה מזל שיש לו את מיקי זוהר שסידר לו החזרי מיסים בגובה תקציב החינוך של קריית גת, וכמה חבל שלא נותנים לאמיר אוחנה למכור 6 ניידות כדי לעזור לבוס לגמור את החודש. מזל שנתניהו זוכר לפחות את העבודה שלו כאח של יוני וכבר שנים מושך משם דיווידנדים. רק על בנימין נתניהו מותר לצחוק על השכול שלו. זה דבר מדהים.
השכול פה מקודש במדינת ישראל. בחיים לא יצחקו על שכול של מישהו במדינה הזאת. בטח לא על גיבור ישראל, כן? שאגב, עכשיו זה בדיוק 44 שנים למבצע יונתן באנטבי. אבל רק על בן אדם אחד, כן? או שזה בכלל, מהימין, יכולים לדבר לא יפה למשפחות שכולות. אבל בנימין נתניהו ילגלגו ויזלזלו בשכול שלו. זה דבר מדהים. אני השבוע, נתניהו העלה פוסט זיכרון לאחיו, 44 שנה לנפילתו. אני כתבתי יהי זכרו ברוך, כי הוא מסיים את ה... בטוויטר עניתי יהי זכרו ברוך, ואני מתעמת כל הזמן עם נתניהו, עם בנו שהולך להופיע פה כל הזמן. כתבתי את זה כי באמת אני חושב שהשכול הוא דבר, שכול של אדם, אי אפשר לראות את זה אחרת. היו כאלה שתקפו אותי אגב מהמתנגדי נתניהו, האיש הזה משתמש בכל זה, אני חושב שיש דבר, אתה לא יכול, אדם שאיבד את אחיו או אח כל כך דומיננטי, זה דבר אותנטי. מצד שני, אני לא אוהב את הדבר הזה, אבל סאטירה צריכה להיות בלי גבולות. אין מה לעשות, זה... בסדר, רק שהגבולות תמיד... לא, כי אומרים, סגור התאגיד. כשהרן סגל עשה סאטירה על סתיו שפיר, אז פתאום היו לה גבולות. גם זה בטעם רע, אני לא אוהב את זה. אין בעיה, אבל זה צריך להיות שוויוני. ואם הסאטירה הייתה באה מימין ככה, זה היה פותח כותרות בעיתון בידיעות אחרונות. זה כותרות כבר שלושה ימים הדבר הזה. לא, אני אומר רק, בוא, זה לא עובד. פה זה עובר. תגידי, כשאביש העברי היה צילם ואמר משהו עם התמונה שלה... בתשדיר של הליכוד, זה לא בסאטירה. לא, אבל זה היה בדחקה. בתשדיר של הליכוד. אבל זה היה בזה, נו, אז מה? זה היה בתשדיר של הליכוד. עשיתם מזה, נו, ואחרי זה... אתה יודע, יש הבדל בין סאטירה, ששם אגב יורדים כל הזמן גם על השמאל, ירדו על המשפחה שלי אישית שם. עזבנו, באמת. זה סאטירה. שוב, הבדיחה הזאת בעיניי. יש דברים שלא צריך לגעת בהם, אני קצת עוד פאשן בקטע הזה, אבל סאטירה צריכה להיות ללא גבולות. לא, זה היה מאוד, זה מאוד מעניין הדיון הזה על הסאטירה והגבולות שלה, כי גדעון לוי לא מזמן כתב סאטירה על דברים של סמוטריץ'. אני לא אהבתי את הדברים של סמוטריץ' על הילודה במגזר הבדואי. נכון. ואז גדעון לוי ענה לו בסאטירה, אבל אחרי הסאטירה, שהייתה הפרק הראשון שלה, של המאמר שלו, הוא כיסח את הילודה של המתנחלים במילים... את הרחם. כן, את הרחם של... לא, של נשות המתנחלים. הוא אפילו לא דיבר עליי, הוא דיבר על בעלי שהוא... הוא אהבה, בגלל שחצי מהם הוא שמאלנים בסוף. בסדר. גדול. אז אני בונה. יש לי שישה ילדים, אף אחד מהם לא שמאלנים כרגע. הצלחתי בחינוך. זה המקור שלך. אבל אני אומרת, אבל פה אף אחד מהשמאל לא אמר שהסאטירה שלו, או שהסאטירה שלו עוברת את הגבול. פה יש פה... כמובן, כרגיל... אגב, אפופו הילודה, משה זר... הוא גם לא מצחיק גדעון לוי, הוא לא איש סאטירה. אורי, משה זר... כן, זהו, נורא נורא התאמץ. המקום שהוא נמצא הוא די סאטירה. אורי, משה זר, שומע, משה זר, רוכש הקרקעות הידוע, ענה לשרון, אז במאבק בהתנתקות, הוא אמר לו, תגיד לי, כמה נכדים יש לך? אז שרון אמר לו, 3, הוא אמר לו, יודע כמה יש לי? יש לי 50, הוא אמר לו, זה הסיבה שאנחנו ננצח. מה שגילינו פה... מה 25 רק ישארו מתחלים ימני. מה שגילינו פה, שהשמאל כל הזמן מדבר רק מפוזיציה. אין לו שום מאבק אמיתי חוץ מלתקוף את הימין. זכות הציבור לדעת, חופש העיתונות, דמוקרטיה, מערכת המשפט, כל הערכים הקדושים של השמאל מתמסמסים כשזה מגיע לימין. ואותו דבר גם כן פה בנושא הזה. אוקיי. טוב, רבותיי, בואו נצא להפסקת פרסומות קצרה ונחזור. הפטריוטים מרבע לתשע עד רבע לעשר, ונחשו מה? תכף רבע לעשר, אז בואו נתקתק. העיתונאי עקיבא נובי, כתב הכנסת של חדשות 13, הודיע ערב שהוא סיים את עבודתו, פוטר, התפטר, בכל מקרה סיים את עבודתו בחדשות 13. אתמול הודיע טלי מורנו, שהייתה מהמגישות הבחירות, הגישה את המהדורה המרכזית של חדשות 13, והדבר הזה מצטרף למשהו שהולך ונראה כמו פגיעה קשה מאוד בחברת החדשות ובצוות שלה של חדשות 13. תאהבו את מה שאומרים שלא תאהבו, יש לכולנו, לישראלים ולישראליות, אינטרס גדול בזה שיהיה הרבה קבוצות תקשורת, הרבה חברות חדשות. אני מאוד מאוד מקווה שהדבר הזה ייפסק. ערב טוב, אני הערב, אני אעשה פרסומת עצמית לעמותה שאני עובדת במאה ה-21, מנוע לשינוי חברתי. היום אנחנו נמצאים במצב קטסטרופלי מבחינה כלכלית, תוך, במחי וירוס אחד קטן, מאות אלפי אנשים איבדו את הפרנסה שלהם. מה שצריך לעשות כיום זה להשקיע בהכשרות מקצועיות, בהסבות מקצועיות, לעשות את זה נכון, בשיתוף עם העסיקים. אני חושבת שזה יהיה המנוע להתניע מחדש את המשק. 2000 שנה שמרה הארץ הזאת על אוצרות הארכיאולוגיה של העם היהודי. דווקא בעשור האחרון אנחנו רואים שוד עתיקות נוראי
של אוצרות העבר של העם היהודי. המבצר החשמונאי בתל הרומא, שהרשות הפלסטינית השתלטה עליו, הר הבית, שיש שם שוד עתיקות נוראי, סבסטיה, גם לה בגולן, בכל מקום אנחנו רואים שיש שוד עתיקות. הגיע הזמן לשמור על העבר של העם היהודי. עם שאין לו עבר, אין לו עתיד. אני רוצה לקרוא לראשי מועצת יש"ע, תנו גב לנתניהו, הוא מתכוון להכיל ריבונות, אין מה לחשוש מהחלק השני של תוכנית טראמפ, כי תנאי הסף להקמת מדינה פלסטינית לא התקיימו לעולם, ולכן בכל מקום שבו ניתן להכיל ריבונות, צריך לתת לזה גב, לקבל את זה, ולא לחשוש מהמדינה הפלסטינית. זהו, תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, אנחנו הפטריוטים, מרבע לתשע עד רבע לעשר, עורך דין יוסי פוקס, תודה רבה, ללי דרעי, תודה רבה, ברל קרומי, תודה רבה, ואורי זקי, תודה רבה לכולכם, תודה גם לכם, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, ותנחשו מי מגיע, יאיר נתניהו מגיע, כדאי לכם להישאר, להסתכל, יהיה מעניין, אנחנו נהיה פה, איזה יום, יום רביעי, לא? נהיה פה במחר שלקת, יום ראשון אנחנו נהיה פה בעזרת השם. תשמרו על קשר, ביי, אוהב להתראות, צ'או, דקל.